האנרגיות שלי חזרו אליי, בוסט של אנרגיות, ואני מרגישה הרבה יותר טובה, כלילה, רגועה, שלווה. אני מרגישה אחרת. אחרי כמה טיפולים הרגשתי שהדחיינות הפסיקה. עם הבריאות שלו חשובה לו. לי זה אישית עזר לי. בבוקר אני קמתי עם אנרגיות חיוביות, נפתח לי סינוסיטיס, זה מדהים, ולבעלי זה עזר לו לישון טוב, מאוד אנרגטית. וכאילו זה מוריד בריחה ונותן לנשום יותר טוב, ושינה יותר רציפות, לחוות, הרגשה נעימה, להתנתק מהעולם החיצון, קצת להירגע ולנשום. חוויה מאוד מיוחדת. התעוררתי ב5:30 בשביל ללכת לשירותים. זו פעם ראשונה שראיתי רצון כזה לעזור, מקום בטוח, אוהב. ואני מרגיש שמצאתי פה את המקום שלי. הוא נותן לי חיות ונותן לי כוח להתאמן עוד. פתרתי את הבעיה הזאת והרגשתי סוף סוף שאני יכול לישון בלילה, בלי נחירות, בלי תלונות שיש מתלוננים עליי. סוף סוף אני יכול לנשום, אני יכול לישון. ואני אלרגי בכל סוגי הפריחות, העונות, whatever, בערך מאז שאני זוכר את עצמי. לוקח כדורים כל החיים, הציעו לי זריקות בזמנו. עם הזמן התחלתי להרגיש שהכדורים כבר מאבדים אפקט, שאני בולע ועדיין הנזלת וההתעטשויות נשארות במקום. רופאים העלו לי את המינונים, עד שכבר הגיע שלב שהם רצו לתת לי טיפול יותר אגרסיבי. פה אמרתי סטופ, כמה כדורים כבר אפשר להמשיך לבלוע. התחלתי להגיע לטיפולים, ומטיפול לטיפול אני מרגיש לעסק פה אצלי מתחיל להשתחרר. כל האף שלי, כל הפרצוף שלי לאט לאט נפתח. כל מה שהיה לי סתום ושכדורים לא הצליחו לשחרר, לאט לאט באמת מרגיש משתחרר, והנשימה שלי משתפרת, מרגיש שאני חוזר לתפקוד, מרגיש שהאף פשוט לא מציק לי, לא משהו שמעסיק אותי פרקטיקלי 24/7. ממליץ לכולם בחום, לי זה עשה טוב, יכול לעשות גם לכם.